אהלן חברים, ברוכים הבאים לפרק הראשון בפודקאסט הכל בראש. היום אני מארח את אלון בר. אלון בר הוא טריאטלט, איש ברזל, יזם, שותף מייסד בחברת טריידיקס, מערכות מסחר בשוק ההון. הוא משקיע בעצמו וכמובן חבר. הכל בראש הוא פודקאסט שבו אני מארח את האנשים הרגילים ביותר שהצליחו להגיע להישגים לא רגילים. בכל פרק אנחנו נחשוף את הדבר העיקרי שאפשר להם לעשות את השינוי ולפרוץ לחיים חדשים. במדינה שבה הכל מתייקר, אסור לנו להישאר אדישים. אני מזמין אותך ואותך לקחת חלק במסע שלהם כדי לגלות דרכים נוספות איך גם אתם יכולים ליצור עתיד כלכלי טוב יותר. אני מרק וולף, יזם, מאמן ויוצר התוכנית ליגת הכוכבים שמחברת התפתחות אישית יחד עם עולם הנדל"ן. ובשנים האחרונות אני חוקר את הקשר בין הסיפורים הפנימיים והאמונות שלנו לתוצאות שלנו. כרגיל אני אגיד, אם קיבלתם ערך, אנא מכם שתפו את הפודקאסט, גם אם זה רק לאדם אחד. יאללה, מתחילים. טוב, אלון, מה העניינים? בוקר טוב, מה קורה? אחלה, איזה כיף לראות אותך. אותך? טוב, אני אגיד שאת אלון הכרתי בפייסבוק, שחיפשתי את המשחק קשפלו. בעבר עברתי סדנאות, השכלה פיננסית, דרך המשחק קשפלו של רוברט קיוסקי, וככה בעצם הגעתי אליך, כי ראיתי שגם אתה עושה, ואמרתי בוא נכיר, אולי נעשה שיתוף פעולה ודברים כאלה. וככה בעצם הכרנו. ומה שאתה עושה היום זה עוסק בשוק ההון, משקיע, נכון? יזם בתחום הטכנולוגיה, נכון? נכון מאוד. אתה יכול לספר קצת על עצמך, מה באמת אתה עושה? אז גם כמוך התחלתי בסדנאות להשכלה פיננסית, משחקי קשפלו, משהו שמאוד מאוד נהניתי, עשיתי את זה שנים בכל מיני מסגרות, איפה שהייתי, בהתחלה כמובן Friends and Family, ואחרי זה כל מי שרצה. וככה הכרתי בעצם המון המון אנשים מכל מיני תחומים. מאוד עזר לי להגיע לאן שאני היום. היום יש לי עסק בתחום של שוק ההון, מערכות מסחר, נקרא טריידיקס. אני גם סוחר בעצמי, סוחר יומי, על חוזים עתידיים, בשילוב עם תיקי נוסטרו, שאנחנו, אם תרצה, נרחיב על זה. אנחנו נרחיב על זה מאוד, כי זה תחום שנורא מסקרן, כי הבנתי מה שקורה בתחום הזה זה בעצם שניתן להשקיע ללא הון עצמי בשוק ההון. זה משהו שאני לא הכרתי עד לפני שהכרתי אותך. בדיוק, אז האמת שגם אני לא הכרתי את התחום הזה, עד שמישהו שהיה אצלי בסדנה אמר שזה מה שהוא עושה, ולי זה נשמע, אני בשוק ההון מכיתה י"ב בערך, ובעוצמות הרבה יותר גבוהות מ-2007-2008, כולל אופציות במחזורים די גדולים, וכשהוא סיפר לזה, זה היה נשמע לי כמו איזה סכם, משהו הזוי, אבל אז התחלתי לבדוק, וראיתי שאנשים מצליחים לקבל מזה כספים ולמשוך הביתה כספים מהחברות האלה, ואז זה מה שנקרא רגל אחת של העסק שלנו, מתוך 3 צלעות. לדעתי, כלי לצבירת הון אחד המשתלמים ביותר שיש היום, לסחור בשוק ההון בלי לסכן הון עצמי, זה יפה, יפה, אנחנו תכף נחזור לזה, אבל השאלה באמת מעניינת, לפני שהתחלת לעסוק וליזום בעצם עסקים בתחום השוק ההון ובכלל להשקיע, איפה היית? מה עשית בחיים? טוב, אז המסע שלי בכלל להשכלה פיננסית התחיל אי שם ב-2007 בערך. חיפשתי מה לעשות, חיפשתי איך להרוויח כסף, לא ידעתי שום דבר על כסף. אמרתי, טוב, מה אני יכול לעשות? הייתי אז בקורס פסיכומטרי אחרי צבא, וקראתי ביקורת על הספר רבא עשיר רבא עני. ואז באתי הביתה, אמא שלי בנקאית, אבא שלי איש צבא. שאלתי להם, טוב, אמא ואבא, איך עושים, איך מרוויחים כסף? היה הסטנדרט, טוב, תלך תעשה תואר, ואז תמצא עבודה ותעבוד במקצוע שלך. שזה בעצם מה שמלמדים את רובנו. נכון.
אנחנו מוסללים לדבר הזה, לא שזה נכון או לא נכון, יש כאלה שזה מאוד נוח להם, יש כאלה שזה פחות. אני הייתי 16 שנה עובד מדינה, אבל תוך כדי הדעתי שלי, זה לא יספיק לי. כל מי שהכיר אותי גם ידע שזה לא מספיק לי, ואני רוצה לעשות דברים תוך כדי, או אחרי, ובעצם בניתי את עצמי במשך המון זמן, עשיתי המון קורסים בכל מיני תחומים של השקעות, גם שוק ההון, גם עסקים, יזמות, גם נדל"ן, ובעצם בניתי, מה שנקרא, בניתי את המגדל, התחלתי לבנות את היסודות שלו עוד מהתקופה ההיא, מ-2007-2008 כזה. התנסיתי בהמון תחומים של השקעות, לאט הבנתי שהדיי ג'וב שלי, העבודה הרגילה, בעצם לא תוביל אותי לאן שאני רוצה. היא יכולה להוביל אותי, אבל ייקח לי המון זמן, וזה לא התכנון שלי. אני לא רוצה לצאת לפנסיה בגיל 60-70, וליהנות מ-20 שנה, זאת אומרת לעבוד 50 שנה וליהנות מ-10-20 שנה של מה שצברתי. אני רוצה להפוך את המשוואה בדיוק. בעצם חיפשת דרך מהירה, יותר יעילה, שתביא אותך למטרות שלך בעצם. בדיוק. אז לא ידעתי מה המטרות שלי, אבל ידעתי שלעבוד כל יום בין מצאת החמה עד צאת הנשמה, זה לא אומר שלא נהניתי, אבל זה לא מה שאני רוצה. זה לא מה שאני רוצה, לא לי, לא לילדים שלי, לא למשפחה שלי. והתחלתי לחפש בעצם את הדרך לא יודע מה מהירה זה הנכון, אבל היעילה ביותר. יעילה ועוצמתית ביותר. אפקטיבית. בדיוק, עוצמתית גם. הבנתי. אני גם קראתי את הספר אבא עשיר אבא עני, וזה נראה לי באמת הנקודה שהבנתי שוואלה, אני לא במסלול הנכון. וכשקראתי, הבנתי, באמת כמו שאתה מספר, זה לא מתאים לי לחיות 8-5 או 8-6, אני רוצה משהו מעבר, אני רוצה גם להגשים את עצמי, לעשות דברים שבאמת בא לי, וגם להרוויח לא מעט כסף. אז באמת, אחד הנקודות העיקריות שפתח לי את הראש זה ספר אבא עשיר אבא עני. אבל מה גרם לך, כן? להתחיל את המסע בעצם כדי להגיע לאן שהגעת היום? אז בספר אני זוכר דוגמה אחת שמאוד לא צרמה לי, זו לא המילה, אבל מאוד השפיע עליי, שהוא בעצם, מי שלא קרא את הספר, אז קנו אותו היום ותקראו אותו, או יש המון סרטונים עליו ותקצירים עליו ביוטיוב, או בעצם בכל מדיה, אבל מה שהוא עשה, הוא רכש סוג של נדל"ן, בהון עצמי מינימלי של 10%, 5%, בארצות הברית ובעולם זה כאילו דבר שהוא שגרתי, בארץ קצת יותר קשה, לא בלתי אפשרי, אבל קצת יותר קשה, ובעצם מה שקרה, הדייר מימן לו את כל המשכנתה, זאת אומרת, השכירות מימנה לו את כל המשכנתה, וכל חודש גם נשאר לו כסף בכיס. ואז חשבתי לעצמי, רגע, אם אני שם הון עצמי מינימלי 10% או 5% על נדל"ן, והנדל"ן הזה עם הזמן צובר את עצמו, כי השכירות משלמת את המשכנתה עד לשלב שבעצם המשכנתה נגמרת, זה משהו שאני רוצה להתחיל עם 1, 2, 3, 10, 100 כאלה, ובעצם זהו, אני, מה שנקרא, ניצחתי את המשוואה, שברתי את המשוואה. ואז התחלתי לחפש כאלה. עכשיו בארץ, ב-2009, בערך בתקופה הזאת שלמדתי נדל"ן, אז התחלתי לחפש כאלה, אז עוד היה אפשר למצוא עסקאות כאלה, גם במימון של 90%, וגם אומנם בדירות מחולקות, אבל זאת אומרת, היו אפשרויות כאלה עוד לפני הקפיצה הגדולה. זה היה לפני 2009, 2008 אולי, משהו כזה. ואז אמרתי, אוקיי, אם יש כזה תחום בנדל"ן, יכול להיות שיש עוד תחומים כאלה, אפילו יותר מהירים, יותר עוצמתיים, ואז בעצם נחשפתי לכל העולם הזה של אופציות, שהוא עולם מטורף לגמרי, עם הזדמנויות ואפשרויות, כמעט על כל נכס, כמעט על כל מניה, כמעט על כל מדד, ואז אמרתי, אוקיי, יש פה דרך גם להשכיר מניות, שזה נראה לי קצת יותר מהיר, קצת יותר אפקטיבי, גם אולי מספרים קצת יותר נמוכים, אבל עדיין זו שיטה מאוד יעילה, ואז התחלתי בעצם לסחור באופציות, פיתחתי כל מיני אסטרטגיות, המצאתי אסטרטגיות, ובעצם אני מניח שמתישהו בסקאלה הזאת, מתישהו השתנתה לי התודעה של, אוקיי, יש לך את העבודה שלך, גם אתה מרוויח סבבה, וגם אתה נהנה, אבל בוא תתחיל להקים את המגדלים, תתחיל להקים קצת עוד דברים מהצד, וברגע שזה יגדל קצת יותר, אז אולי יהיה הזמן לפתח את זה בצורה קצת יותר מקצועית וקצת יותר רחבה. זה לדעתי השינוי שאני עברתי. זאת אומרת שבשלב הראשון, כשעוד היית שכיר, אתה לא חיפשת ישר לקפוץ כאילו על דברים מטורפים, אבל אמרת, אוקיי,
קודם כל, הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה בעצם להגדיל את ההון. לאט לאט באיזושהי דרך, ואז התחלת לחפש, נכון? ככה אני מבין. אגב, אני רוצה רק להגיד שגם היום יש הזדמנויות לרכוש נדל"ן ללא הון עצמי. זה יותר מסוכן, בסדר? מאשר פעם, כי א', סביבת הריבית מאוד גבוהה, בסדר? ושתיים, גם המינוף שאתה לוקח על עצמך, בסוף מישהו צריך לשלם אותו. ומה קורה אם אין לך דייר? אתה מבין? אז זה די מסוכן, אבל עדיין זה קיים. אני נגיד בשנת 2020 קניתי את הנכס הראשון שלי, קניתי אותו בדימונה ורכשתי אותו בלי הון עצמי ועשיתי מינוף של יותר מ-100%. זאת אומרת, גם הייתי צריך לקנות את הנכס, גם הייתי צריך כסף להוצאה של הנכס, כמו שיפוץ וקצת כל מיני דברים מסביב, כמו עורך דין ויועץ משכנתאות, ואז מינפתי את עצמי מעל 100%, עשיתי את זה, להגיד שהיום אני אעשה את זה, כנראה שלא, בסדר? אבל עדיין זה קיים. אוקיי. אז פה אנחנו נכנסים בעצם לנושא של ניהול סיכונים, או בכלל עזוב, לא, ניהול סיכונים זה השלב השני. השלב הראשון זה לקחת את הסיכון. עכשיו תמיד אפשר לעשות play safe ולצבור את ההון ואז לקנות ב-0% מימון ואז לא יהיה לך כמעט סיכונים ולא יהיה לך כמעט כלום, אבל זה בעצם אתה מאבד המון יתרונות ואתה כנראה גם מאבד המון זמן. אז שאלה קודם כל, זה מאוד אינדיבידואלי כמה כל אחד רוצה לסכן ואיזה רמות של סיכון. יש כאלה שרואים, לא יודע מה, שהתיק שלהם עשה מינוס 2% ביום והם נחרדים ולא מסוגלים לתפקד, ויש כאלה שהתיק שלהם יורד ב-30% ביום וזה לא מזיז להם. אז זה לא אומר שצריך לקחת סיכונים מיותרים, זה אומר שצריך לדעת לנהל עם עצמך. יש כזה חוק, אצלי החוק אומר שאם אני, מה שנקרא, לא ישן טוב בלילה, אז לקחתי סיכון גדול מדי. אז עדיף כמה שיותר מהר לסגור את העסקה, זה לא משנה איזה עסקה, אם זה נדל"ן או שוק ההון או קריפטו או whatever. אוקיי. אז אם אני לא ישן טוב, אני כנראה יוצא מההשקעה או מצמצם אותה, כי אז בסוף המטרה שלנו היא סוג של לייפסטייל. ואם הדרך לשם אני פוגע לעצמי בלייפסטייל ואני לא ישן טוב ואני לא מתפקד וחי בחרדות ובפחדים, אז משהו לא בסדר. איך אתה מצליח לנהל סיכונים? זאת אומרת, כשאתה נכנס לעסקה, על איזה פרמטרים אתה מסתכל? מה חשוב לך בעסקה? אז יש דרך מאוד יעילה להפחית סיכון בכמעט כל דבר, זה לחקור לעומק ולעשות וריפיקציה. סתם ניקח לדוגמה תחום הנדל"ן, אז אם אני נגיד מוצא דירה באיפשהו, אני סתם לוקח דוגמה בארצות הברית, כי אני מכיר את זה קצת יותר טוב, אבל אם יש דירה שעולה, או נכס שעולה $100,000, האם אני בטוח שהוא שווה $100,000? אז יש המון אפשרויות לבדוק, אז הכי בטוח, או לא בטוח, הכי קל זה מתווכים, ולא מתווך אחד, אפשר לשלוח 3, 4, 5, 10 מתווכים. תחשוב שאתה שולח 10 מתווכים לנכס ואתה מקבל הצעת מחיר מכל אחת. כנראה איפשהו הממוצע ביניהם יהיה הערך שווי אמיתי של הנכס. מהצד השני לפרסם מודעות מחירה על הנכס, ולראות כמה טלפונים אתה מקבל. אם אתה מפרסם את הנכס ב$100,000 ואתה מקבל 30 טלפונים, כנראה שזה פחות או יותר המחיר, או אפילו מחיר טוב, ואם אתה לא מקבל טלפונים, או מקבל טלפון אחד או שניים, אז כנראה שאתה לא בכיוון. מבחינת נדל"ן, אם אנחנו מדברים על נגיד ארצות הברית, סינגל פמילי, אז זה די, בוא נגיד ככה, יחסית פשוט לבדוק את מחיר השוק בנדל"ן, במיוחד שזה מדובר בדירות או בתים שהם סוג של קופי פסט, בסדר? אולי העיצוב שונה, אולי קצת זה, עם זה אין בעיה, אבל איך אתה בעצם בודק מבחינת שוק ההון, אם זה מניות או חוזים עתידיים או כל דבר אחר, איך אתה מצליח לנתח את הדבר הזה? אז קודם כל לא אמרתי שזה קשה, יש רגעים שצריך לעשות עבודה קשה, אבל אפשר לעשות אותה גם כיפית, אז זה קודם כל כמיינדסט בכלל. האם זה קל להתקשר ל10 מתווכים, אני חוזר לשוק ההון? יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אפשר גם לשלוח מיילים, יש עוד המון דרכים שלא מחייבים לעשות את הדברים האלה, אז זה בהקשר הזה. בהקשר של שוק ההון, אז אני צריך לבחון, זה מאוד שונה, אופציות וחוזים עתידיים, אז בואו ניקח דוגמה, נגיד את חוזים עתידיים. אז אם אני מוצא נכס שהוא עושה את אותו דפוס כבר 20 שנה כמעט כל יום,
אז סביר להניח שזה מה שהוא יעשה גם מחר ומחרתיים ובעוד 3 ימים, יכול להיות שזה לא יהיה, אבל סביר להניח שהוא ימשיך באותו כיוון. וגם אם יהיו שינויים, אז הם יהיו שינויים יחסית מינוריים או רגעיים או תקופתיים או משהו כזה. ואם אני נשען על סטטיסטיקה, כי זה מה שאני עושה בעצם בשיטת המסחר שלי, שהיא בינתיים עובדת כבר 2 אז אם הנכס עושה את אותו התנועה כמעט כל יום, מה החשש שלי בסוף, שמה יקרה? כל עוד אני מגדיר לעצמי סטופ, זאת אומרת שהוא הגיוני, כמה אני מוכן לסכן בעסקה לעומת כמה אני הולך להרוויח, יחס של... אגב, כן, כן? סליחה שאני עוצר, אני רק רוצה שתסביר מה זה סטופ, וממש בקטנה למאזינים שלא מכירים את המושגים. אין בעיה. אז כשאני נכנס לעסקה, אני יודע כמה אני הולך להרוויח, או מסמן לעצמי פחות או יותר כמה אני הולך להרוויח, זה נקרא take profit, כמה profit אני לוקח. ומה סטופ לוס? סטופ לוס זה נקודה שבה אני מחליט שאני, עסקה הלכה נגדי לא כמו שתכננתי, ואני מחליט לחתוך אותה, כי אני לא יודע מה קרה, יכול להיות שאני אדע, יכול להיות שלא יודע מה, איזה קרן גידור פתאום נכנסה לשוק ועשתה שינויים, או וורן באפט פתאום מחליט למכור את כל מיני של אפל, או whatever. לא תמיד אני אדע למה, אבל אני יודע שמתישהו אני מגיע להפסד מסוים, אני חותך את זה, כי היום הוא לא יום שגרתי כמו שאני אוהב, אני אוהב ימים שגרתיים, שאותו דפוס קורה. זאת אומרת, באופן אוטומטי לחתוך את ההפסדים, מה שנקרא. כן, זה משהו, זה אגב ניהול סיכונים, בהקשר לשוק ההון, גורם לדעתי 90% מההפסדים לרוב האנשים. הם לא יודעים לנהל את ההפסד, כי יש חוק אצלי שאומר שאם אני מגיע לסטופ, אני יותר לא נוגע באותו יום, לא נוגע, לא מנסה לתקן, לא מנסה להרוויח, לא מנסה שום דבר, לא נוגע בכלל במסחר, כי נכנס פה המון רגש, במסחר יש המון רגש, המון תאוות בצע, המון אשמה, ובעצם ברגע שהם נכנסים לסטופ, בעצם היום מתפנה, כי זהו, אין יותר, לא עושים יותר שום דבר, ויאללה, אפשר להתחיל לעשות דברים אחרים. אז רוב האנשים, מה שהם עושים, מגיעים לסטופ שלהם, נגיד שיגדירו סטופ, סתם נזרוק $300 לעסקה, אז הם מגדילים אותו ל-400, 500, 700, ורוב הפעמים זה מסתיים גם במינוסים יותר גדולים. אז אצלי, הסטופ שלי הוא ברזל, לא נוגע בו, וזו נקודה מאוד חשובה. אגב, לדעתי לכל עסקה, כל תחום שאתה מתכוון להיכנס אליו, אתה מגדיר כמה אתה מתכוון להשקיע, כמה אתה מתכוון להפסיד, ביחס לכמה אתה מתכוון להרוויח. עכשיו, אם היחס, שוב, זה שונה מעסקה לעסקה, אבל אתה משתדל שהיחס, או לפחות הסטטיסטיקה, תהיה לטובתך. זאת אומרת, גם אם אני מפסיד $300 בעסקה, אם אני מגיע לסטופ, אבל מרוויח רק 100, אבל 80% מהעסקאות שלי הן עסקאות מוצלחות, אז לאורך זמן, בתוחלת אני אהיה חיובי, בדיוק. כן. וככל שאני אעשה את זה יותר זמן, ביותר עקביות, שזה ליטרלי מה שאני עושה, אני אגיע לרווחים, ויצבור רווחים בעצם עם הזמן. אוקיי. אחד הדברים שמאוד מעניינים אותי, בסופו של דבר, כולם רוצים להצליח, בסדר? אבל מאיפה אתה לוקח את המוטיבציה הזאת שהיא לאורך זמן כדי להשיג תוצאות? כי תראה, גם אני, יש תחומים שאני מגדיר לעצמי יעדים ורוצה להשיג דברים, ואני מתחיל לעשות, אני מאבד מוטיבציה. יש דברים שיש לי מוטיבציה די גבוהה, כמו נגיד שנינו אנחנו אוהבים ספורט, ואנחנו משיגים את התוצאות שלנו. אמנם אנחנו חובבי ספורט מה שנקרא, לא מקצוענים, אבל אם אנחנו מגדירים מטרות אנחנו משיגים אותם. איך זה בא לידי ביטוי בשוק ההון אצלך? אז אנחנו יודעים כבר די הרבה זמן שמוטיבציה זה אחד הגורמים הפחות טובים להישאר באיזשהו תחום. לדעתי שלושה דברים שהם הכי טובים זה קודם כל סביבה, 2, איפשהו בין 1 ל-2, לא יודע מה הסדר בין שלושתם, אבל סביבה, זאת אומרת סביבה שאם אתה עכשיו רוצה להתאמן לטריאטלון, ואתה נמצא בקבוצה של אנשים שזה מה שהם עושים, מתאמנים לטריאטלון, כנראה שאתה גם תתאמן לטריאטלון. ואם אתה נמצא בסביבה של אנשים שהם מעשנים ושותים בירות ויוצאים למסיבות כל היום, כנראה שזה מה שאתה תעשה. אלא אם כן אתה חריג מאוד, ואז אחד משני הדברים יקרו, או שאתה תתנתק מהקבוצה, או שאיכשהו תצליח למשוך את הקבוצה איתך, שזה יחסית יותר קשה, אבל זה מה שנקרא מנהיגים גדולים. הסביבה, הדבר השני זה מטרה. זאת אומרת, אם אתה שמת לעצמך מטרה, סתם דוגמה, לסיים מרתון, לסיים איירון מן, והיא מספיק חשובה לך, אז זה הגורם השני. אז זה בדיוק השאלה. כי בסופו של דבר, זה בדיוק הנקודה. זה די חשוב לאנשים להיות בריאים, שמחים ומאושרים. אבל עדיין,
יש הרבה אנשים שלא מצליחים להגיע למקומות האלה. אז זה בדיוק אני, הנקודה, מה בדיוק. כן גורם לך אז הדבר השלישי זה הרגלים, שזה מאוד מאוד מתקשר לדימוי עצמי. עכשיו, אמרת, אנשים רוצים להיות שמחים, עשירים ורזים, מאושרים, הם כן. מאושרים, אבל הם כנראה יותר רוצים לשבת ולראות טלוויזיה בערב. וכנראה יותר רוצים להתעורר ב7 או 7:30 או 8 ולא ב5 לקום לרוץ. אז אולי הם אומרים כלפי חוץ שהם רוצים את זה, מהמם. אבל בסוף עם עצמם הם לא רוצים את זה, דה פקטו. אני לא, המילים פחות מעניינות אותי, יותר מעניין אותי המעשים שהבן אדם עושה. יכול להיות שהוא אומר, כן, אני רוצה לסיים, אני רוצה להתחיל לרוץ, אני רוצה לרוץ 10 קילומטר, אבל בן אדם, אתה לא קם בבוקר, אין לך אפילו נעלי ריצה, עזוב לקום בבוקר. קנה נעלי ריצה. תתחיל להסתובב עם נעלי ריצה ביום יום, בתיק אפילו, לא עליך. ברגע שזה הופך להיות חלק מהזהות שלך, היום חלק מהזהות שלי, כמעט כל מישהו בן אדם שמכיר אותי, בוא נגיד בשנתיים האחרונות, יודע, אלון הוא איש ברזל. עכשיו, הדימוי העצמי שלי כלפי, איך שאחרים תופסים אותי זה איש ברזל, אני לא יכול להתנהג אחרת. זה כבר מתקשר לתודעה ודימוי עצמי, שזה עוד תחום שאני מאוד מאוד מתעמק בו ביומיום שלי. אוקיי. ברגע שהדימוי העצמי שלך הוא איזושהי דמות או איזשהו משהו, אז יהיה לך הרבה יותר קל, אז מוטיבציה כבר לא תהיה הגורם המכריע, יהיה גורם מכריע דברים אחרים. בוא נדבר רגע על הסביבה שלך. אתה בתור אלון, שהתחלת את הדרך, מה עשית? בסדר, אתה אומר סביבה. זה נכון, סביבה יותר חזקה מכוח רצון, כן? אבל לא כל האנשים נמצאים מלכתחילה באיזושהי סביבה שמקדמת אותם ושתומכת. מה עשית בעצם כדי להגיע לסביבה כזאת? על איזה תחום אתה מדבר? כי כל אחד זה... בין אם זה שוק ההון, כן? כי אנחנו מדברים על גם ההישגים העסקיים שלך וגם של שוק ההון, אז בוא נדבר כן? כללית על השכלה פיננסית. אז אני הייתי עובד מדינה עד לפני שנתיים, באמת 2 ו5 ימים, וואה, 2 ושבוע, סליחה, 16 שנה. באותו הייתי מקום. באותו מקום, 16 שנה, סביבה של עובדי מדינה עם אמנם מקום ממש ממש טוב, אבל ומאוד נהניתי גם, אנשים ממש טובים, אבל אחרי שיצאתי הבנתי, טוב, איפה אני עכשיו מקבל השכלה פיננסית ואיפה יש סביבות כאלה. ואז התחלתי להיכנס לכל הקבוצות פייסבוק שיש, שמתעסקות בהשכלה פיננסית, והייתי הולך כמעט לכל אירוע שהיה. כמעט לכל אירוע שהיה. אה, אין מה לעשות, ברגע שאתה הולך לאירועים כאלה, אתה מכיר אנשים, אתה מתערבב עם אנשים, ורואים אותך פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית. אגב, אותו דבר עכשיו שאני חושב על זה, זה גם היה בספורט, בטריאטלון. הייתי נרשם לכל תחרות טריאטלון שהייתי יכול ללכת, ולכל תחרות ריצה שהייתי יכול ללכת, וכל תחרות שחייה. ובסוף, אין מה לעשות, אתה רואה את אותם פרצופים. אז אתה מכיר אותם כבר, היי, מה קורה, מה שמך, ובסוף עד שנהיים כבר חברים, ועד שבסוף זאת הופכת להיות הסביבה שלך. והיום פעם בחודש אנחנו נפגשים עם הגילדה, שזה אתה מכיר, שזה חברים, כולם העולמות הפיננסיים, ומדברים וקובעים יעדים, כל מיני דברים כאלה, ובסוף זאת הסביבה התומכת שלי כרגע בהקשר הזה. עם כל הברנז'ה הפיננסית וכל הקבוצות הפיננסיות, אז זה שוב מה שעבד לי, אני לא ידעתי שזה מה שיהיה, אבל מהמם. הבנתי שאם אני רוצה זאת אומרת, לא להתערבב... תכננת את זה מראש בצורה כזאת, אבל אמרת, אני כן רוצה פשוט לשים את עצמי במקומות שזה מה שמעניין אותי. כן, שזה גם מה שמעניין את הסביבה, עזוב אותי אני יודע מה מעניין. השאלה אם הסביבה הזאת מתעניינת בדברים כאלה. ועוד מהלך מאוד מאוד, נקרא לזה, אה, עוצמתי שעשיתי, זה היה מה שנקרא לנקות, לעשות ניקוי. עשיתי את זה בצורה מאוד עדינה, זאת אומרת לקחתי את הפייסבוק שלי וכל מי לא אנשים רעילים, אבל בעיקר אנשים שמתקרבים לדבר הזה, פשוט עשי להם, יש unfriend ויש כזה, תראה לי פחות, show me less. אז זה היה show me less, show me less, show me less, ומי שרציתי אז show me more ונרשם לעוד קבוצות, ואז פתאום הפיד שלי בפייסבוק הופך מפיד של שטויות ולא יודע מה, ופוליטיקה ודברים כאלה, לפיד של דברים שמאוד מאוד מעניינים אותי, כמו אסטרופיזיקה, כמו ניל דגרס טייסון, כמו השכלה פיננסית, כמו כל מיני גורים בתחומים האלה של מהמם. תודעה. ואז אני נכנס לפייסבוק, זה בעצם לא מקום שאני מבזבז בו את הזמן, זה מקום שאני גם לומד בו ומקבל עוד דעות, עוד תכנים, עוד דברים כאלה. זאת אומרת, גם הסביבה שלי הכי קרובה, של כולנו, של הטלפון, תבדקו את הזמן מסך שלכם ותראו איפה אתם נמצאים רוב הזמן, כנראה שזה יהיה בטלפון. אז אם הטלפון שלי, האינסטגרם והפייסבוק שלי הוא סביבה שאני רוצה להיות בה, מבחינתי זה עוד כלי שהוא מגבר גם לכל הדברים האחרים. אז גם בקבוצות של איירונמן, בקבוצות של טריאטלון, בקבוצות של שחייה וריצה והישגים וכל דברים כאלה. אוקיי, מעניין מה שאתה אומר, אבל יש פה עוד נקודה מאוד מעניינת. תראה,
חברים או אנשים כמו בעבודה או בסביבה שהיא לא התא המשפחתי שלך, אפשר בסופו של דבר לראות אותם פחות, מה הם עושים בחיי יום-יום, אולי קצת פחות לדבר איתם, ולחפש אנשים בתחומי העניין זהים שיקדמו אותך בעצם. אבל מה קורה כשבסביבה האישית שלך, בתא המשפחתי, בין אם זה האישה או בין אם זה ההורים או האחים, אחיות, הם בעצם אלה שלא מאמינים לדרך החדשה שבחרת, ואז הם מנסים כביכול להוריד אותך. לא מתוך מקום של לפגוע בך, אלא מתוך מקום שהם כביכול מנהלים סיכונים עבורך ואומרים לך לא, זה לא יצליח, זה מסוכן מדי, ואתה מכיר את כל האמירות האלה. אז אני אספר מה היה אצלי באחת ההשקעות, לדעתי ההשקעה הראשונה שלי אפילו בהקשר של נדל"ן, קניתי קרקע בוורנה. כבר נשמע לך כן, נשמע... מוצר הזוי להתחיל איתו השקעות נדל"ן. האמת לגמרי. ואני בא ביום שישי לארוחה משפחתית ומספר על זה, כן, קניתי קרקע בוורנה, זה 5,000 יורו, משהו כזה, שאז זה היה הרבה כסף. כן, והולכים להפשיר את הקרקע, ויש שם איזו עסקה שמאחדים הרבה קרקעות, הולכים לבנות שם, לא יודע מה, מפלצות על מפלצות. ואז אני חוטף אש צולבת מכל כיוון, מאבא ומאמא ומהאחים ומכולם, ואין לי מה לענות, כי בעצם אין לי מושג. כשהייתי בכנס של ההשקעה הזאת, אמרתי, טוב, 5,000 יורו, יאללה, אני מוכן לסכן בתמורה לזה שהם יכפילו את עצמם, או לא יודע, פי 2, 3, פי 4, בעוד 3, 5, 10 שנים. אגב, ההשקעה הזאת עדיין רצה, היא לפני, לדעתי, איזה 15 שנה, והיא לא התקדמה בכלל. וואו. אז בדיעבד הם צדקו, אבל בפועל מה שקרה לי זה גרם לי לקפוץ למים. עכשיו, מי שקופץ למים פעם ראשונה, אוקיי, יכול להיות שהוא טובע, יכול להיות שהוא בולע קצת מים. ואז בפעם הוא מקבל קצת ניסיון, והניסיון פה הוא חשוב מאוד. ואז כבר את ההשקעה הבאה אמרתי, טוב, אני לא רוצה קרקעות, או את התחום הזה של קרקעות בחו"ל, שאין לי שום שליטה ושום גישה ושום ידע ואפס, שום דבר בנושא. אז אוקיי, בואי, מה אתה כן יכול לעשות כדי לצמצם את הסיכון? ואז כבר אמרתי, טוב, בוא נלמד לעומק את מה שאני הולך להשקיע, לא בעיניים עצומות, ובוא נחקור קצת יותר, ובוא נעשה קצת עבודה מקיפה לפני. ומה שעושה את ההבדל בעצם בסביבה מאוד מאוד קרובה, שהיא בעצם, לא אומר שאי אפשר להחליף אותה, אבל קשה מאוד להחליף אותה, זה אתה הופך להיות מנהיג. והיום אני במצב של אם יש משהו שקשור להשקעות, באים אליי. בטח במשפחה הקרובה וכנראה גם המורחבת. וברגע שאתה מתעסק עם משהו והוא מעניין אותך ואתה חוקר אותו ואתה מביא הצלחות בסוף, אז אתה נהיה מנהיג. וזה בעצם הדרך למשוך את הסביבה. דיברנו על זה קודם, על הסביבה של החברים, או שיורידו אותך למטה, או שתמצא סביבה חדשה, או שאתה תמשוך אותם למעלה. זה אלו 3 אפשרויות שאני מכיר. נכון. אז בהקשר התא המשפחתי, אז אני העדפתי להיות המנהיג ולמשוך לכיוון שלי. ולי טפו זה עבד. כי בסוף הדבר סטטיסטית השקעות עובדות. אם מנהלים סיכונים בצורה נכונה וחוקרים לעומק, אין סיבה בסוף, אין סיבה. יותר מסוכן זה לא להשקיע ולא לעשות כלום. אני מסכים איתך לגמרי. בסופו של דבר הרכבת נוסעת, נכון? כן. אומרים נוסעת, ומי שלא עולה על הרכבת פשוט מפספס את ההזדמנויות, לא משנה באיזה תחום, בין אם זה נדל"ן, שוק ההון, או לפתוח עסק שיכול להכפיל את עצמו. אני מסכים איתך לגמרי. אז דיברנו על זה שלהפוך להיות מנהיג, זה בעצם הפתרון כביכול האולטימטיבי, כדי גם להקיף את עצמך בסביבה, וגם לגרום לסביבה שלך בעצם ללכת אחריך. זאת אומרת, כמו שאמרת, אחרי שהתחלת לצבור ניסיון, הראת תוצאות, הראת לאנשים שאתה מסוגל בעצם להגיע לתוצאות, ואז הם התחילו כבר להתייעץ איתך, ואולי גם להתחיל להשקיע יחד איתך, או בדברים שלהם. בסופו של דבר, הקושי זה להתחיל. בסדר? זה לדעתי הדבר הכי קשה כמעט בכל תחום, זה להתחיל ולהניע את הגלגל. דווקא להתחיל הוא שלב הכי קל. אתה יודע, תחשוב כמה אנשים התחילו דיאטות. אוקיי. אבל הדבר הכי קשה זה לשמור על העקביות.
זה הדבר הקשה בעצם שאנשים מתקשים להתמודד איתו. כי להתחיל לזרוק כסף על מניה זה לא בעיה. אתה יכול להיכנס מחר לחשבון בנק שלך ולקנות מניה. אתה יכול מחר לצאת נכון, להליכה בבוקר. נכון, זה לא בעיה, ועדיין אנשים לא עושים את זה, כי יש כל מיני אתגרים בדרך. בין אם זה מחסומים אישיים, ובין אם זה הסביבה הרעילה, וכל מיני דברים אחרים שבעצם גורמים לבן אדם פשוט לא לעשות פעולה. בסדר? ועד שבן אדם מחליט עד שהוא מחליט לעשות איזושהי פעולה, גם זה לוקח זמן, ובעיניי זה הדבר הכי קשה. נכון שכדי להגיע לתוצאות אתה צריך התמדה. איזה אתגרים היו לך בתחילת הדרך שהתחלת להשקיע? אין בעיה, צברת ידע, למדת, הלכת למפגשים, הקפת את עצמך באנשים, אבל רק כשהתחלת להשקיע, בין אם זה בנדל"ן או שוק ההון, אילו אתגרים היו לך בהתחלה? עם מה היה לך הכי קשה להתמודד? אז אני שוב חושב שהקושי האמיתי הוא לא להתחיל. הרי להתחיל, אמרנו, זה מאוד קשה. הקושי הוא להמשיך את הגלגל, להמשיך את התנועה שלו. ופה כבר נכנס, היום אני יודע להגיד שמה שנותן את הפתרון הכי טוב לזה, זה דימוי עצמי. זאת אומרת, כמעט כל כשאני התאמנתי לאיש ברזל, אז מבחינתי הדימוי העצמי שלי היה של איש ברזל. וככה אני תפסתי את עצמי, למרות שעדיין לא סיימתי את התחרות, וככה אני הנחתי שאנשים מבחוץ תופסים אותי, בטח אנשים חדשים, זה יותר קלים בסביבה חדשה. עכשיו אם אני הולך לאירוע עכשיו, ואלון שהוא מבחינתו איש ברזל, וגם חושבים עליו שהוא איש ברזל, מגיע לאירוע, הוא לא יכול לאכול פיצות. הוא לא יכול לאכול פיצה, זה לא מתחבר, הוא לא יכול לאכול גלידה. אז אתה הולך לירקות ואתה אוכל את הירקות. וככה גם באירוע השני ובאירוע השלישית ובאירוע החמישי. זה נהיה חלק ממך. אז אתה אומר, טוב, אלון שבא לאירועים לא אוכל פיצות ולא אוכל שטויות, אז הוא אוכל ירקות, בסדר? או אם הוא אוכל פיצה זה כי הוא לא יודע מה, הוא עשה משהו לפני או שהוא עושה משהו אחר. ובעצם ברגע שאנחנו משנים את הדימוי העצמי שלנו, ויש ממש כלי לזה, נקרא פסיכוקיברנטיקה. אני ממליץ לכולם להתעמק בזה, לדעתי, אם יורשה לי, מי שהכי טוב בארץ בתחום הזה זה שמעון קסלסי, אז אני מאוד מאוד ממליץ על הסדנאות שלו, אני גם... אתה רוצה רק להרחיב בקטנה מה זה? פסיכוקיברנטיקה זה כלי לשינוי דימוי העצמי. ממש אוקיי. כלי לשינוי הדימוי העצמי, ובעצם ברגע שאנחנו משנים את הדימוי העצמי, כל הפעולות שלנו הופכות להיות פעולות של הדימוי העצמי החדש שאנחנו רוצים. אז לצורך העניין, אם אני, עכשיו ניקח את הנושא של משקיע, אם אני משקיע שמתעסק במניות, אז אני, אוקיי, בדימוי העצמי שלי, או גם, בוא נעשה כאילו איזושהי מחשבה כזאת, מה בן אדם שמתעסק במניות ובשוק ההון, מה הוא עושה? מה הוא עושה ביום יום? בסדר? האם הוא חוקר מניות? האם הוא חוקר דוחות פיננסיים? האם הוא קורא דוחות? האם הוא מתעניין בשוק ובסביבות וקורא עיתונים כלכליים? או נמצא באתרים וקבוצות כלכליות? או שהוא נמצא באתרים של בישולים ושל, לא יודע מה, ממס, קבוצות של ממס ודברים כאלה. כנראה שהוא יהיה בצד הראשון. ואז ברגע שאתה נמצא, אתה משתנה בעצם, אתה משנה ממש את עצמך, משנה את הסביבה שלך ואת הפעולות שאתה עושה, בעצם את כל אורח החיים שלך באיזשהו שלב, זה נהיה חלק ממך, ואז זה כבר טבוע בך. אז אין לך אפשרות אחרת. היום מי שמכיר אותי יודע שלא מתעסק בשוק ההון, הוא יכול לשאול אותי שאלה בשוק ההון, ואם זה בתחום שלי, אני כנראה ידע לענות לו, אבל אם לא, אז אם זה ישאל אותי שאלה על נדל"ן, פחות. אני אאתגר אותך טיפה. בסופו של דבר הדימוי העצמי, ככה אני רואה את זה, זה בעצם הסיפור הפנימי שאתה מספר לעצמך על עצמך. נכון. זאת אומרת, זה חצי נכון, כן. כביכול הריב אתה עם עצמך, מה אתה מספר לעצמך? אז זה לא בדיוק, זה מה אני חושב שאנשים אחרים חושבים עליי. אוקיי. שוב, מה אנשים אחרים חושבים עליי, איך אני תופס את זה, מה אני תופס שהם חושבים עליי. ואז ברגע שהם תופסים אותי כמשהו, זה הדימוי העצמי שלי. בסדר? אם הם תופסים אותי כטריאטלט, שמי שהיה פוגש אותי לפני נגיד 20 שנה, היה תופס את אלון שהוא ג'ודוקה, שמתעסק בג'ודו. זה הדימוי העצמי שלי, אלון הוא ג'ודוקה. והיום מי שמכיר אותי, אלון הוא טריאטלט, איש ברזל. מרתונים, אולטרה מרתונים ופעילות כזאת. אף אחד לא יכיר את אלון שאוכל המבורגרים כל היום ויושב ורואה נטפליקס, כן? כי אין בן אדם כזה, אין כנראה מישהו שמכיר אותי בצורה הזאת, כי הדימוי העצמי הזה לא קיים בראש של אף אחד, אולי מי שמכיר אותי לפני שהייתי ספורטאי, לא יודע, איפשהו בכיתה ו' בערך כנראה.
אז זה הדימוי העצמי שלנו, ברגע שאנחנו, ויש ממש כלים לשנות אותו, זה לא משהו מסובך, זה ממש לא מסובך, וברגע שאנחנו עובדים, אנחנו יודעים מי הדימוי ומי הבן אדם שאנחנו רוצים להיות, אנחנו יכולים לשנות את הדימוי העצמי, ואז אתה רוצה לתת דברים. לנו אולי כלי ממשהו שלמדת שיכול לעזור למאזינים שלנו? ככה ממש בתור התחלה, ממש לקבל כלים איך אפשר לשנות את הדימוי העצמי, אז אפילו ברמה הבסיסית. הנה, הכלי הכי משמעותי שאני מכיר זה פסיכו-קיברנטיקה, אבל אחת האפשרויות היותר פשוטות, זה בוא נחשוב מה מישהו שזה נגיד, תן לי איזה תוצאה שאתה רוצה להשיג, תזרוק סתם איזה תוצאה, בכל תחום, 5 נכסים 5 נכסים. בבעלותי. אז אתה אומר, אוקיי, מי שיש לו 5 נכסים בבעלותו, מה הוא עושה? איך הוא מתנהג? איך הוא מדבר? באיזה סביבה הוא נמצא? במה הוא מתעסק? מה הוא אוכל? מה הוא עושה כשהוא קם בבוקר? מה הוא עושה כשהוא הולך לישון? ואיזה טאבים פתוחים יש לו בגוגל במחשב, לרמה כזאת? איזה אפליקציות יש לו בטלפון? ואתה יכול בסוף לחכות את הפעולות האלה. ואם אתה לא יודע מה הבן אדם הזה עושה, אגב, זה משהו מאוד מאוד מגניב שיש עכשיו עם כל הכלי AI, ChatGPT וכאלה, אם אתה לא יודע מה הוא עושה, אז תשאל את ChatGPT, או תמצא את הבן אדם הזה ותחכה ממש אותו. תמצא בן אדם שזה התוצאות שלו ותנסה לחכות אותו כמה שיותר. שוב, לא, אתה יודע, ב100%. בעולם המקצועי אפשר לקרוא, כאילו זה נקרא מודלינג. בדיוק. בעצם לקחת בן אדם שהשיג את התוצאה שאתה רוצה להשיג, ופשוט למדל את האישיות, מה הוא עושה, איך הוא חי, מה הפעולות שלו, מה הסביבה שלו וכו'. בדיוק. נכון? עכשיו היופי זה שאתה לא חייב שהבן אדם הזה יהיה בחיים, אתה לא חייב שהבן אדם הזה יהיה אמיתי אפילו. זאת אומרת, יש מודלינג שאתה יכול לעשות, סתם דוגמה, לקפטן אמריקה. יש לו תכונות אופי שאני מאוד מאוד רוצה להתחבר אליהם, אז אוקיי, מה הוא היה עושה באירועים כאלה? זה נשמע לאנשים קצת מצחיק ומופרע, אבל אין מה לעשות. זה עובד. ואז גם אם הבן אדם א' לא בחיים או לא נמצא או לא קיים בכלל במציאות, אפשר לחקות אותו, ושוב, גם זה כלים שהצ'אט GPT יודע לעשות בצורה ממש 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 טובה, אם מכוונים אותו לצורה הזאת. ממש, להגיד לו, אני רוצה עכשיו לדמות תכונות של מישהו שיש לו 5 נכסים, זה לא משנה אם הוא קיים או לא, ותן לו עוד כמה פרמטרים, והוא יגיד לך, אוקיי, זה התכונות שלו, זה מה שהוא עושה בבוקר, זה מה שזה, אם אתם יודעים, קשה לחשוב על זה לבד, יש כלים היום שיודעים לפתוח את זה די מהר. אז מודלינג, כמו שאמרת, act as if, דברים כאלה. זה בדיוק מתחבר לי לשאלה שרציתי לשאול אותך, כשהגעת בעצם כבר לתוצאות, בסדר, בשוק ההון, לאיזה אדם זה הפך אותך להיות? זאת אומרת, ברמת התודעה, ברמת הדימוי העצמי, בדיוק על זה רציתי שתרחיב, כי בסופו של דבר, בהתחלה כשהתחלת, אני מניח שעדיין לא היית בטוח או מספיק מאמין שאתה הולך להצליח ולהגיע למקום שהגעת היום. איך זה שינה אותך בעצם הדרך שעשית? קודם כל, מה שהכי זה תרם לי, חוץ מהפן הכלכלי, זה שאני באיזשהו שלב לפני הרבה שנים הבנתי מה שנקרא את הייעוד שלי בחיים, או כפי שאני תופס אותו ומה שאני חושב שהוא. שזה ללמוד איזשהו תחום, כי אני מאוד אוהב ללמוד, זה לא היה כך תמיד. אני אוהב לנסות, ואם אני מצליח, אז גם להעביר את הידע הזה הלאה כדי לגרום לעוד אנשים להצליח. וברגע שזה נהיה משהו שמוביל אותי, אז אני אומר, אוקיי, בוא נלמד איזשהו משהו, ואז איכשהו נגלגל אותו ונעטוף אותו בצורה שאפשר ללמד אותה ולהעביר אותה גם לאנשים אחרים, ואז לנסות גם לגרום להם להצליח. וזה מה שבעצם, אותי לפחות, זה מתדלק אותי גם בעסק שלי וגם בחיים הרגילים שלי. ברגע שאני הבאתי את התוצאות, אז מה שנקרא, אי אפשר להתווכח איתי, אי אפשר להתווכח על תוצאות. אי אפשר להתווכח איתי שזה לא מה שאני עושה, ואי אפשר להתווכח איתי שזה פוקס יכול לקרות פעם, פעמיים, 5, 10 פעמים, לא שנתיים. וברגע לא ברמה יומית. לא ברמה יומית, סטטיסטית. אז ברגע שהתוצאות כבר קיימות, ואני יודע כבר באיזשהו שלב לעטוף את זה ולהעביר אותן הלאה, אז אף אחד לא יכול לנצח אותי בתחום הזה, לא יכול לבוא מישהו ולהגיד, שמע, אתה מדבר שטויות, זה לא נכון, זה לא קיים. כי ברגע שאנחנו עושים דברים בצורה אותנטית ואמיתית וכנה, אז אני אומר לו, אבל בוא תסתכל, אני אראה לך, תראה את התוצאות, תראה את הגרף, תפתח הגרף 10 שנים אחורה, זה הרבה פעמים אני עושה את זה בכנסים ושנים, או שאנשים שואלים אותי. אתה פותח 10 שנים גרף אחורה, ואני אומר, טוב, בוא תבחר יום בצורה רנדומלית. לא, ואז הוא בוחר איזשהו יום, לא יודע מה, 30 באוקטובר 2000 ולא יודע מה.
2017, ואתה פותח ורואה שהדפוס הזה קרה באותו יום. ואז אני אומר, טוב, בוא נבדוק שבוע אחורה, שבוע קדימה. ואתה רואה שבעצם 80% מהפעמים הדפוס הזה קורה. ואז טוב, בוא נבחר, אולי זה השנה הזאת היה משהו ספציפי, אולי החודש זה היה, ואז אתה פותח עוד פעם ועוד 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 דברים, ואתה רואה שהדפוס הזה כל פעם קורה, כל פעם קורה. אני אומר, תקשיב, אין, אי אפשר לנצח את זה, זה תוצאות כבר, זה לא דמיון, זה לא אולי. ובוא תראה גם את התוצאות שלי, את המשיכות שלי מחברות הפוד והנוסטרו, שזה מה שדיברנו, קצת דיברנו על זה בהתחלה. אי אפשר להתווכח עם זה. ברגע שאי אפשר להתווכח עם זה, אתה מקבל גם ביטחון, ואז אתה גם יכול לעשות אדפטציות, לשנות את הדברים, לבדוק, זה נקרא, זה חלק משש רמות הידע. אתה מגיע לשלב שאתה יודע לעשות כבר, אתה יודע כבר ליישם, אתה יודע לעשות אנליזה, בעצם לנתח למה משהו עובד או לא עובד, ואם משהו לא עובד, אתה יודע גם לעשות סינתזה, זו הרמה החמישית, כמעט הכי גבוהה, אגב זה גם תכנים של שמעון קסלסי, אתה יודע לעשות סינתזה, לשנות דברים כדי לגרום לזה לעבוד, אז אתה יודע לשנות סטופ, אתה יודע מתי לא צריך להיכנס לעסקה, אתה יודע מתי כן, ואז אתה יכול גם להעביר את הידע הזה הלאה, ובעצם לגרום לעוד אנשים לקבל ניסיון, וגם להצליח, ואז להעביר את הידע הזה עוד הלאה ועוד הלאה ועוד הלאה, ואין מה לעשות, בסוף העולם זה, כולנו זה אותו דבר, ואותה תודעה, וזה חוזר אלינו פי 1000. ברגע שנותנים זה חוזר פי 1000. איזה כיף. אני אשמח שתרחיב על משהו שרצינו לדבר עליו, בעצם מה זה מסחר בשוק ההון בלי הון עצמי. כאילו, אני באמת, עד לפני שהכרתי אותך, לא ידעתי מה זה. עזוב, לא ידעתי, לא האמנתי שקיים דבר כזה, כן? אני יודע, בנדל"ן, כשאתה בא לבנק, בסדר? ואומר, תקשיב, בנק יקר, אני רוצה לקנות נכס, הוא ייתן לך 70% משכנתה. אם תביא הון עצמי מאיפשהו, בין אם זה מהכיס שלך או בין אם זה ממקום אחר, זה לא משנה, עדיין הוא יביא לך משכנתה, כמובן בתנאים מסוימים. אבל אם אתה בא לבנק ואומר לו, תקשיב, בנק יקר, אני רוצה לקנות מניות ב1,000,000 שקל, הבנק יגיד לך, תגיד, ילד, כאילו, מה באת לשגע אותי? אתה מבין? אז בוא תרחיב על הדבר הזה, איך עושים את זה. אז נכנסת פה לפינה, כי הדעה שלי על בנקים היא דעה יחסית מוצקה. בנקים צריך לדבר איתם בשפה שהם מבינים. עכשיו, אם אתה הולך לפתוח עסק בתחום המסעדנות, ואתה תלך לבקש הלוואה מהבנק, יהיה לך מאוד מאוד קשה. כמו שאמרת, גם לקחת הלוואה לשוק ההון יהיה לך מאוד קשה. השאלה היא איפה ומה אתה עושה ואיך אתה מגדר את הסיכון, וזה משהו שהבנק אולי כן אוהב או לא אוהב. וצריך לדעת להסביר לו את זה. בסוף, בנק מאוד אוהב לנהל סיכונים, מה שנקרא. מבחינתי, בנק זה מנהל סיכונים מספר 1. קודם כל כן, כי זה משתלם לו, אבל בנק יכול להשיג גם כסף בצורה מאוד מאוד זולה, כי הוא קונה אותו מבנק מדינה, בנק ישראל או כל מיני גורמים אחרים. אבל לבנק הוא מתמחה מאוד בנדל"ן, כי נדל"ן זה מבחינתו, יש לו כלים מאוד מאוד, נקרא לזה, פשוטים לבוא ולהעריך את השווי. ובארץ, מה לעשות, נדל"ן עולה, כי הביקושים כל שנה עודפים על ההיצע, בהרבה, באיזה 40,000 דירות, או 45,000. אז גם אין סיבה שהנדל"ן ירד בארץ, זה איזשהו משהו, וגם יש תמריצים מהמדינה, ועוד כל מיני דברים, אז פה נדל"ן זה כן תחום שהוא מאוד מאוד אהוב על בנקים. אתה תגיד לבנק, שמע, אני רוצה לקחת הלוואה ולקנות נכס בארצות הברית, לא בטוח שייתן לך. אוקיי. אז פה זה כבר נכנס לתוכנית עסקית. אז אם אני משנה רגע, אז מה שאנחנו עושים, אז יש תחום שהוא יחסית חדש בעולם הזה של שוק ההון, וזה נקרא חברות פרופ. התרגום לעברית הוא קצת קלוקל, זה חברות נוסטרו, זה לא הגדרה אמיתית. נוסטרו זה הון עצמי של חברות ושל מוסדות גדולים ופיננסים, זה לא זה. זה חברות, התרגום המילולי הוא חברות מימון סחר, שאין מה שהן עושות, הן, על פי הטענה שלהן, מחפשות סוחרים מצליחים, ורוצות לחקות אותם. ואז מי שרוצה לגשת ולהיבחן להיות סוחר מצליח, משלם להם איזה סכום של אגרה, כמה דולרים, זה משתנה בין כל חברה. והוא נכנס לתקופת מבחן, הוא מקבל תיק וירטואלי, הוא אמור לעשות עליו פעולות ולהגיע לאיזשהו יעד רווח. ואם הוא הגיע ליעד הרווח בהתאם לחוקים של כמה מותר לו להפסיד וכמה זמן וכל מיני תנאים, לא ניכנס לזה, הוא עבר את המבחן, אז הוא מקבל מה שנקרא תיק שהוא, נקרא לזה תיק לייב, תיק אמיתי, לא באמת פרודקשן. זה נקרא פרפורמנס אקאונט ברוב המקומות. ופה מתחיל שלב שאתה מתחיל, תיק מתאפס ואתה מתחיל לצבור רווחים, ובאיזשהו שלב אתה יכול לבקש payout, לבקש משיכה. וברגע שמשלמים לך יש איזושהי חלוקת רווחים בינך לבינם, בעדיפות מכרעת אליך, ובסופו של דבר הם רוצים לחפש את הטופ של הסוחרים ובעצם לחקות אותם. ועל הדרך שלהם לממן את זה, זה בעצם כל האגרות האלה שאתה משלם גם למבחנים וגם אחרי שאתה עובר את המבחן. אז בעצם מה שאתה עושה, אתה משלם אגרות
שם קוד, סתם אני זורק, $200 פחות או יותר, כדי לקבל תיק בשווי של 50,000, אבל אתה יכול להפסיד בו עד 2,500, וזה אותם פעולות ואותם דברים כמו, אותם נתונים כמו תיק אוקיי. אמיתי. אז בעצם יוצא שאתה כמעט ולא מסכן הון עצמי, אתה מסכן הון עצמי מגוחך, והרווח שלך הוא כמעט בלתי מוגבל. וזו שיטה שלי שינתה את כל התפיסה, א', בהקשר של שוק ההון, וב', בהקשר של בכלל של השקעות, וגם בחוזים עתידיים, כי זה אומר, אוקיי, אם אני מסכן $200, והאפשרות לי לרווחים היא ליטרלי אינסופית, אבל בוא נגיד שאני מרוויח $2,000, זה פי 10 על ההשקעה שלי, זה משהו שאותי מאוד מעניין. עכשיו צריך ליישם את האסטרטגיה שמתכתבת עם החוקים שהחברות האלה מכתיבות. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים בעסק שלנו, יש לנו פלטפורמת מסחר, טריידיקס, מוליבנס, שמתבססת על כל מיני אינדיקטורים, והיא מתכתבת ממש עם חוקי העקביות שהחברות האלה, כי בסוף הן רוצות סוחרים עקביים, ולא מישהו שעושה בום אחד יום אחד ושורף את הכל יום אחר. אז זה מאוד מאוד עקבי, מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד, מניהול סיכונים מאוד מאוד סטריקט, וזה בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו גם סוחרים לעצמנו, בגלל זה יתרון מאוד משמעותי, כי כל הדברים שאני מוכר החוצה נקרא לזה, אני גם עושה בעצמי, אז נורא קל לי לדבר עליהם ולהסביר אותם ולתאר מה שאני עושה, ולדעת להצביע, לעשות מה שאמרנו קודם, אנליזה וסינתזה למי שזה לא הולך לו, כי אם זה הולך לי, אין סיבה שזה לא הולך לעוד אלפים אחרים. וזה בעצם כלי שלי להעביר השכלה פיננסית ואפשרויות פיננסיות גם לעוד אנשים ולעוד קהל. זה מה שאנחנו עושים היום. יפה, יפה, מעניין מאוד, באמת, אגב, אני רק אגיד, לנה, בת זוג שלי, היא סוחרת בשיטה של אלון, ונכון לעכשיו היא באמת מצליחה להגיע לתוצאות די יפות, למרות שהיא די מתחילה, נכון? וזה עובד, זה עובד. עכשיו, אם להחזיר אותך ככה 20 שנה אחורה, בן כמה אתה? 40. אז כן, אם להחזיר אותך 20 שנה אחורה, לאותו בחור צעיר שרק סיים את הצבא, מה היית רוצה להגיד לו? אז התשובה שלי תהיה, קצת תפתיע אותך, אבל אני לא אתערב בשום דבר. אני חושב שכל דבר שקרה לי, וכנראה גם שיקרה לי, הוא מגיע בדיוק בזמן שהוא היה צריך לקרות. זאת אומרת, יכול להיות שאני הייתי נתקל בהזדמנויות האלה של חברות פרופ לפני 20 שנה, או כשהשתחררתי מהצבא, וזה לא מדבר אליי בכלל, זה היה חולף מעל הראש שלי, לא הייתי מבין מה זה, ואיך להתעסק עם זה. זאת אומרת, הייתי צריך לבנות את עצמי כדי להגיע לרמת ידע מסוימת, כדי להבין שאוקיי, יש פה עסק, ובוא נעשה איתו דברים. גם בבשלות הפנימית, וגם ברמת הידע המקטים. והיה לי הרבה שיחות על זה עם הרבה אנשים, שואלתי, אוקיי, תגיד, מה היית משנה בחיים שלך? וככל שאני מתעמק בשאלה הזאת עוד ועוד, התשובה היא לא משנה כלום, ולא כי החיים שלי מושלמים, ממש לא בגלל זה, אלא כי צריך לתת לדברים לקרות מתי שהם קורים, ויש סיבה שהם קורים באותו שלב ודרך שהם קורים. אז נגיד לפני 19 שנה היית אומר לי, עזוב איירון מן, היית אומר לי בוא תרוץ 10 קילומטר, זה היה כל כך הרבה שלבים מעליי, ואני כל כך שנאתי לרוץ, ולא אהבתי את הדבר הזה, זה בכלל לא מדבר אליי, זה לא רלוונטי. לא היה בסקופ, מה שנקרא. בדיוק, לא היה בסקופ. זה לא היה בסקופ לו גם לפני 2.5 שנים. אוקיי. אבל בכלל, זה לא היה רצון שלי, זה לא היה לי, מה עכשיו לרוץ, לשחות 1.5 שעה, ואז לרכב 7 שעות, ואחרי זה לרוץ מרתון. מי צריך את זה זה בכלל? לא, מה זה מי צריך את זה? זה לא מה תגיד מה דפוק, עזוב, שחרר אותי, תן לי לאכול טוסט עם לא יודע מה. אז כל מה שקרה, קרה בשלב שהוא צריך לקרות. אני לא הייתי פותח את העסק הזה, לא הייתי מצטרף אליו אם ההזדמנות הזאת הייתה מגיעה לי לפני 4 שנים. פשוט זה לא היה קורה, לא הייתי במצב של לקבל אותה בכלל. כן, לא היית מוכן פשוט לקבל כי אולי לא הבנת מספיק, או כי לא ידעת מספיק, מה? כן, כי גם א', יכול להיות שזה לא היה הרצון שלי באותו זמן. הייתי אז עובד מדינה ועוד מאוד, בכלל לפני 4 שנים הייתי בשליחות בתאילנד. אז היית אומר לי, בוא תפתח עסק בארץ של שוק ההון, הייתי אומר לך, אחי, בוא, עזוב אותך. יש לי עיפות מסאז' עוד שעה, וגם מחר בעוד שעה, וגם מחרתיים, אז אני בסדר, הכל טוב, לא צריך לדאוג לי. אבל כשחזרתי לארץ, אגב, יכול להיות שכשחזרתי, ואז התחלתי לעשות את כל הפעולות האלה, יכול להיות שזה נמשך אליי. וזה מה שאני מאמין, אני בסוף מאמין שכן, אני מושך, כולנו, מה שנקרא יוצרי מציאות, ואנחנו מושכים אלינו את הדברים שצריכים לקרות לנו. גם אם זה דברים טובים וגם אם זה דברים רעים. זאת אומרת, גם אם דברים, יש משפט שאומר, שום דבר לא קורה לך, הוא קורה עבורך. אז כל דבר וואו, חזק. שהיה לי בדרך,
פעם החלום שלי היה להיות טייס. ורצה הגורל, ובמבחנים בירפא, גילו שאני לא שומע איזשהו תדר מסוים באיזשהו, לא יודע, באוזן שמאל. באותו רגע, אומרים לך, תשמע, אדוני, אתה לא מתאים, תודה רבה, שלום, ואז אוקיי, מה אני עושה עכשיו? אני עוד חודשיים מתגייס, ובעד אותה תקופה שעברתי את הרגל, והיה לי פלטינה ברגל, ופחדתי בכלל שזה מה שיגביל אותי, בסוף בכלל זה לא היה קשור לזה, הפלטינה שום דבר, היה לי פרופיל 97 בלי סעיף בכלל. ודווקא לא זה בכלל מה שגרם לדבר הזה, אז כל מה שקרה, אם היה קורה אחרת, הייתי מתגייס להיות סתם נגיד טייס היום, לא הייתי פוגש את אשתי, ולא היה לי את 3 הילדים שלי, וכל הדברים שאני אוהב בחיים שלי לא היו לי היום. אז כל דבר שקורה, הוא קורה עבורנו ולא לנו. וזה משהו שהרבה פעמים מחזיק אותי גם במשברים, גם בשעות קשות וגם בכלל באירועים שקורים. איזה כיף, אלון. וואו, היה פרק ראשון ובאמת היה מדהים. אני חושב שאנשים לקחו מפה הרבה דברים למחשבה, ותודה רבה לך. תודה לך על ההזדמנות ועל ההזמנה, שיהיה בהצלחה בכל הפרקים הבאים. תודה, תודה. טוב, חברים, אז איך היה לכם? אני באמת מחכה לשמוע את התגובות שלכם. מקווה שנהנתם ולקחתם לפחות דבר אחד או שתיים כדי ליצור לעצמכם חיים טובים יותר. רגע לפני שנסיים, אני רוצה להזמין אתכם לכנס פריצה פיננסית, שבו אני מעביר את 6 הכללים ליצירת ביטחון כלכלי. שימו לב, כרגע הכנס הוא בחינם לגמרי. כל מה שאתם צריכים לעשות כדי להירשם לכנס הוא לשלוח לי הודעה בוואטסאפ, לינק מתחת לפרק. ואנחנו נתראה בפרק הבא. יאללה ביי.